שלום לכולם, כאן ניצן חן רזאלי בפרשה המנגנת, כי תבוא, כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. הנה מגיע הרגע, אחרי כל התלאות, הנדודים, הייסורים שמגיעים אל הארץ המובטחת, ארץ זבת חלב ודבש, לוקחים את פרי האדמה, מראשית פרי האדמה, שמים בתנא, באים אל הכהן, אל המקום אשר ישכון בו בית המקדש, למקום אשר ישכון בו הקדוש ברוך הוא, ואומרים, אני זוכר את כל הדרך, אני מעריך את כל אני מעריך את הרגע הזה, הרגע הזה שבנוי מהנדודים, מהתלאות, מהשיעבוד, מהעינויים, מהצעקות, מהתפילות ומהאמונה הזאת להגיע אל אותה ארץ מובטחת. ואז מגיע הפסוק, ושמחת בכל הטוב אשר אדוני אלוהיך נותן לך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. פסוק שהוא מורה דרך, הוא אומר, כאשר יש את כל השפע הזה, את כל הטוב, ורשי אומר שזה באמת הטוב הגשמי, כל השדות, הפרדסים, אני יושב פה בגבעת חן, פשוט מדהים. ואור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, אומר שהטוב זה התורה, לשמוח בתורה. לכאורה שני דברים שונים ומנוגדים, משהו רוחני ומשהו גשמי, יש לי פה שקוליות. אז שמעתי מהרב ליאור אנגלמן שיעור שאומר שכאשר אנחנו מתבוננים בכל השפע הזה בעיניים רוחניות, בעיניים של התורה, ומבינים שההבטחה הזאת היא מתממשת ומתגשמת מול עינינו, הבטחה של דורות שחלמו עליה, אז אנחנו יכולים לקבל הנאה ושמחה גדולה מכל השפע ומכל הטוב שיש לנו, כמובן עם האנשים שמסביב, עם הלוי, עם הגר אשר בקרבך. זה פשוט לשמוח, פשוט לשמוח בו. לשמוח זה אומר לדבר כמה טוב, להודות על כמה טוב, לדבר עם הילדים, עם המשפחה, לחגוג את זה, לעצור, לנשום. וכמובן לשיר ששרים, השמחה מתבטאת, וגם אם אתה באותו רגע לא כל כך שמח, השמחה תדבק בך. ואם אתה לא יודע לשיר, אז נגן. שיהיה לכולנו שבת שלום, הרבה שמחה והודיה והכרה והטוב הזה. כל טוב, אתם מוזמנים להתחבר וניפגש בסרטון הבא.